ריבונו של עולם, הריני באה לפניך בשמחה גדולה, להודות לך על שהחייתני וקיימתני והגיעתני לזמן הזה, וזיכיתני להיכנס לחופה עם אסף חיים, חתני המיועד לי. שמח ליבי על אשר הודיעתני על ידי עבדיך החכמים, שביום חופה מוחלים על הכל ונקשרים כל הכתרים. אבי שבשמיים, אני האישה, מיכל בת רפאל ויהודית, הניצבת לפניך היום בקדושה ובטהרה, כדת משה וישראל עבדיך, מוכנה להיכנס לחופה עם החתן, אסף חיים בן משה ושולמית בעלי. הנני מתפללת לפניך שתמלא ברחמים עלינו בשעה קדושה זו, ותזכנו להקים בית נאמן בקדושה ובטהרה לעבודתך, ותרבה אהבה ואחווה ושלום ורעות בינינו, ותזכנו לחיים ארוכים ומאושרים, חיים של טובה וברכה, חיים של עושר וכבוד. ותזכנו למצוא חן וחסד בעיניך ובעיני כל רואינו, ותתמיד בריאותנו, ותשמרנו מכל דבר רע, ותזכנו לזרע של קיימה. ותשלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידינו, ותיטע בליבנו אהבתך. ותזכנו להיות בשמחה כל חיינו, ותברכנו ברכה שלמה ברוב עוז ושלום, כדבר שנאמר. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. חונני וענני ושמע תפילתי, כי אתה שומע תפילת כל פה. אמן כן יהי רצון.